לכולנו יש נטייה להיות מאוד מאוד מקובעים על דברים שגדלנו עליהם, לימדו אותנו, וכל דבר נגמר בסימן קריאה. אין דבר כזה. לא יכול להיות. תמיד. אף פעם. אין מצב. כולם. תחשבו כמה דברים אנחנו אומרים כשזה השיח. ואני מזמינה את כולנו, אגב, רגע לעבור מהסימני קריאה האלה לסימני שאלה. אף פעם, תמיד, זה לא יכול להיות. כולם. ולהיות רגע בשאלה, לצאת רגע מתוך הנחת ההנחות המאוד מובהקת שכולנו תחשבו, המוח שלנו הוא מוח בינארי. אנחנו מחפשים שחור לבן, והעולם הוא לא שחור לבן, אגב, בשום תחום. בואו רגע ננסה להגמיש. והגמישות הזאת מביאה איתה, אוקיי, אז אם זה כך, אז מה אני צריכה לעשות? והמעבר ללשאול איפה התפקיד שלי בדבר הזה. כי זה עניין של לקחת שליטה, זה כבר עניין של מיקוד שליטה פנימי. זה להפסיק להגיד למה זה קרה לי, ומה קורה בחוץ, ולמה ולמה ולמה, זה, אוקיי, מה אני צריכה לעשות?